ישראלי, אסטרולוג שני. אפילו דיברנו איתו כאן, איתן סטיבה, וניסינו להבין מה בדיוק הולכים להיות הניסויים שהוא יבצע בחלל, ויהיו הרבה כאלה, עשרות ניסויים. אחד מהם יהיה קשור בבדיקת שמיעה. בחלל. בחלל. ואנחנו רוצים להבין למה צריך לעשות בדיקות שמיעה בחלל. פחות טוב. דוקטור יואב בלאו הוא סמנכ"ל טכנולוגיות בטיונפורק, ואנחנו רוצים לשמוע אותו על הניסוי הזה. שלום. שלום, מה שלומכם? בסדר גמור. טוב, דוקטור בלאו, האדיוטות שאנחנו, אם לא יותר גרוע, רוצים לנסות להבין למה צריך לעשות בדיקה כזאת, ובוא נתחיל מההתחלה, מה זאת הבדיקה הזאת? אוקיי. אז טיונפורק היא חברה שבעצם מנסה להביא לאנשים סאונד מותאם אישית לטלפונים הסלולריים שלהם ולשאר המכשירים שהם משתמשים בהם. ובשביל להגיע להתאמה אישית של אודיו למאזין, צריך קודם כל לאפיין את השמיעה של המאזין. דבר ראשון, צריך להבין איך הוא שומע בדיוק. אז טיונפורק פיתחה... אבל רגע, איך זה קשור לחלל? אז אנחנו פיתחנו בדיקת שמיעה, שניתן לקחת בטלפון סלולרי בעזרת אוזניות, ואותה אפשר לעשות גם מחוץ לקליניקה ומכון, בסביבות מרוחקות עד כדי כך, גם בתחנת החלל הבינלאומית. וזה בדיוק מה שיעשה בניסוי הזה. כמובן, כחלק מניסוי רחב בהרבה, שעוסק במצב נפשי של נושאי חלל, בעצם, בוא נגיע רגע למטרה, למטרה שלשמה זה קורה. מה מטרת העל ואיך זה מקדם אתכם בדרך אליו? מטרת העל של הניסוי היא בעצם מטרה גדולה של לנטר מדדים פיזיולוגיים כדי לעקוב אחרי המצב הנפשי של אסטרונאוטים ותיירי חלל ושאר נושאים שיעזבו את כדור הארץ. ואחת הבעיות שבעצם רואים בחלל זה שהשמיעה שלנו משתנה שם. משתנה זה תמיד לרע, כמובן, לפחות באופן זמני. וטיונפורק בעצם מציעה בדיקה קלה וזמינה. מגניב. שמאפשרת במהירות לבדוק את הדבר הזה. מגניב, אז בדיקות שמיעה בחלל, אלכס, זה הדבר הבא. כן, תודה. טוב, תודה רבה. תודה רבה. בלאו. כן.